מה שאנחנו רואים פה זה קיבלנו גוש שאתם רואים שזה נראה כמו פחם. זה משהו שרוף, קשה מאוד לדעת מה רואים שם, ככה זה נראה. אבל אם אנחנו עושים את ה-CT, אתם רואים שיש פה שני עמודי שדרה, זה עמוד שדרה של מבוגר, זה עמוד שדרה של ילד, וכאן יש חוט ברזל מסביבם, אתם רואים? זה שני אנשים, ילד ומבוגר, שנשרפו חיים, והם היו מחובקים. ואנחנו לא יכולים להגיד בוודאות, אבל יכול להיות שקשרו אותם עם חוט ברזל, כדי שלא יזוזו. מה שאנחנו עושים זה אנחנו בודקים שרידים שמצבם לא מאפשר בדיקה ויזואלית, או שהם שרופים או שהם שבורים מדי, כדי שיוכלו להפיק DNA. יש לנו חלקים שמאפשרים לנו לדעת אם מדובר בזכר או נקבה, באיזה קבוצת גיל. כאן מובאות הגופות, שקיות נפתחות, הרופאים בודקים אותם, אנחנו מתעדים כל פרט שיש שם ומנסים למצוא פרטים שיכולים לסייע לזיהוי. כתובות קעקע, צלקות, ניתוחים בעבר, שתלים שונים וגם מנגנון הפגיעה. כלומר, האם יש לנו עדויות לכך שאנשים נורו, אנשים נשרפו, או מה גרם להם להגיע למצב שמתו בו. זה מקרה שאתה מקבל שק, אתם רואים כאן, זה המספר שלו, וכתוב פה מממד, יש פה שמות של אנשים שלכאורה היו בממד, וזה מה שנשאר מהם. אני אומר לכם שיש פה שני אנשים בתוך כל הערימה הזאת זה מה שנשאר מהם, זה כמו קרמטוריום. פשוט שרפו אותם, לא הצליחו להיכנס לתוך הבית, ופשוט שרפו אותם. המעבדה שלנו כאן למעלה עשתה כבר יותר מ-700 דגימות של DNA פרופילים, אנחנו גמרנו להפיק את הפרופילים, מה שנותר כעת זה להצליב את הפרופילים האלה פרופילים של האנשים האלה כשהיו בחיים, בין אם זה הם נתנו פעם בחיים דגימת DNA, ובין עם המשפחות שלהם. כשאנחנו מצליבים נתונים ואומרים אכן זה מתאים להיות אדם מסוים, אז המשטרה לוקחת את התפקיד הזה, והיא מודיעה בעצם למשפחתו על זה שהוא זוהה, ומתחילים את הסידורים בלוויה. חלק מהגופות, אני חושש שאנחנו לא נצליח להפיק DNA. ככל שאנחנו נתקדם, תהליך הזיהוי יהיה יותר איטי. ויש אנשים שלא יזוהו, וצריך לקחת את זה בחשבון. בחדר הזה יש שתי גופות, זה גופות שירויות. אחד אדם מבוגר ואחת ילדה בסביבות גיל 10. Do you think it is a contact wound? It's hard to tell. The problem is that we're missing the hair. אנחנו עובדים מ-7 בבוקר עד 12 בלילה. אני שולח את הצוות לישון ולחזור למחרת. אי אפשר, אין לנו מספיק אנשים. יש מתנדבים מחוץ לארץ, יש פה כרגע 3 רופאים מארצות הברית ורופאה אחת מניו זילנד שעוזרת לנו. יש לנו רופא משוויץ, שאני לא יודע כמה זמן הוא יישאר, וייתכן שיביאו רופאים נוספים מחוץ לארץ. היה בפייסבוק הודעה שמחפשים מתנדבים בתחום רפואה משפטית, ואני התנדבתי. אנחנו מזהים אותם, הבסיס זה DNA, וגם כן מוצרים למשל התכשיטים או הבגדים שלהם, אבל זה ייקח זמן בגלל שה-DNA זה לא מיידי ויש לנו המון גופות. כמה זמן את תהיי פה? אנחנו פה לפחות שבוע. עבדתי בניו יורק במקור ב-9/11 ואני גם כן עבדתי בסן פרנסיסקו ועכשיו בניו זילנד. ואת רואה עכשיו דברים חריגים שעוד לא ראית? אני ראיתי את הדברים האלו בתחום אחד פה ואחד שם, אבל לא כולם ביחד. המסה היא מזעזעת, נכון? זה כמו 9/11.